טוב, רבי ישמעאל, יש ככה, הסדר זה מי כנגד מי, זה יש בזה כמה דעות. בפשט, רבי ישמעאל כהן גדול הוא כנגד יוסף, רבי עקיבא הוא כנגד שמעון. למרות שיש גם הסתכלות אחרת, אבל ברוב הספרים זה מובא ככה. כתוב, יש בגמרא, בסנהדרין, יש מחלוקת בין רבי ישמעאל לבין רבי עקיבא לגבי ובת כהן כי תחל לזנות, האם במה מיתתה, היא הרוסה כבר, אז במה מיתתה, יש מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל. ואז רבי עקיבא פונה לרבי ישמעאל ואומר, ישמעאל אחי, בת הוא בת אני דורש. את ובת כהן, את הוו של ובת כהן הוא דורש. ככה רבי עקיבא, ככה הוא פונה לו. ישמעאל אחי, בת הוא בת אני פונה. אומר על זה, המגלה העמוקות, באופן רשנון בית נמלי, לא משנה, לא, אופן עין דלת, סליחה, באופן עין דלת, אומר או פי דלת או עין דלת, אומר המגלה העמוקות, אומר למה, הוא שואל שם, למה רבי עקיבא פנה לרבי ישמעאל בלשון הזאת, ישמעאל אחי. היום זה נפוץ ישמעאל אחי, אבל אחי, אבל אז זה לא היה כל כך נפוץ. אז אומר המגלה העמוקות שרבי עקיבא רמז רמז גדול בזה, הוא אמר, אני בגלגול הקודם הייתי שמעון, ואתה בגלגול הקודם היית יוסף, ובגלגול הקודם לא השגתי את האחווה והחיבור שבינינו, ובגלגול הזה שבאנו כתנאים השגתי את האהבה והאחווה, לכן קרא לו ישמעאל אחי. זה המגלה עמוקות כזה. יוסף עצמו היה לו קצת הקפדה בכל הנושא? מה? יוסף עצמו היה לו הקפדה בכל הנושא, כל מה שדורשים תמיד שהוא לא יכול לו על הקפדה להכין. זהו, אז יש פה זה ככה. מה שאמרנו זה כתוב שהצדיק נתפס גם, הוא כבר כלול ביחד עם כשמאנישים בגללו, הוא כלול בזה גם כן. זה האמירה בכללות. עכשיו, אם אנחנו רוצים להגיד בעומק הדבר, מסכן, לא רק שרדפו אחר, הוא נתפס גם בתוך זה, בנקודה הזאת. אז יש, ראיתי פעם שיש כזה התבוננות בדבר הזה, שאם הוא היה במדרגת משיח, אז גם לא הייתה הקפדה עליהם. וזה שהוא לא במדרגת משיח, זאת אומרת שהוא לא הצליח להמתיק את הדין מעליהם. יש, אני לא זוכר מישהו כותב שאם יוסף היה אומר לאחים, היה מוציא בפה, מחו לכם, לא היה עשרת הרוגי מלכות ולא היה את כל המהלך הזה. אז כמובן שפה זה כבר דברים מאוד עמוקים ודקים, כי הרבה פעמים... יש לנו תשובה. מה? יש לנו תשובה. רגע, לא, שנייה, רגע. יש שבאמת טענה כנגד הצדיק, אבל באמת הצדיק לא יכול גם לעמוד בזה. כי משמיים לא נתנו לו את הנקודה הזאת. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא יעמוד בזה. זה שיוסף היה צריך להגיד מחול, ואם הוא היה אומר מחול, לא היה עשרת הרוגי מלכות והיה תיקון אחר לגמרי, משמיים לא רצו שזה יהיה. ואף על פי כן אתה תהיה בתוך ההנהגה הזאת. כמו שאם משה רבנו, מריחים משה רבנו, זה באמת, זאת אומרת, מה היה הטעות בסלע? מישהו מבין מה הייתה הטעות בסלע? רש"י אומר שלא. רש"י בבזות הברכה, לוי אמר, איש חסידיך ניסיתו על מי מריבה, מה רש"י, מה זה ניסיתו על מי מריבה? ניסית את משה רבנו. אתה אומר שמשה רבנו לא נכנס לארץ בגלל ההקעה בסלע? אם כך, למה אהרון? זה רש"י אומר. עד ההוא דכתיב, נורא עלילה על בני אדם. זה רש"י כותב את זה בפרשת בזאת הברכה. יש דברים שבעצם ההנהגה מחייבת אותם. ושאומרים שהצדיק, בכל יש איזה עליו איזה הקפדה, זה לא באמת הקפדה, אלא זה בא לגלות את חוסר השלמות שלו ביחס למדרגת משיח. לא שיש איזה טענה כנגדו, לא הגיע הזמן. דוד, אתה לא תבנה את הבית. למה אתה שפכת יותר דמים? מה זה שפכת דמים? הכל זה היה זה הכל היה על פי אורים ותומים, והכל זה היה בנבואה ברוח הקודש, לא היה תנועה שדוד עשה לו כמו שהשם רוצה. מה, למה שלא יבנה בית המקדש? כי באמת הסיבה, שאם הוא היה בונה את בית המקדש, הוא לא יכול להיחרב בית המקדש. אז לכן הוא לא יכול לבנות את בית המקדש. אז על ידי הדיבור הזה מתגלה בעצם שדוד עוד לא היה במדרגת משיח. שלא בגלל שהוא לא ראוי לזה, עוד לא הגיע הזמן שזה יהיה. זה כזה מהלך שלם בדבר הזה. גם יוסף, לכן יוסף נתפס על הדבר הזה.
להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.